דו לכם אחים יקרים שגם המידות הרעות שבנו, המידות הרעות שבאדם, מטרתם לטוב. מטרתם לטוב. הנה תיקחו למשל דוגמה. חז"ל אומרים, כתוב בפסוק ולעובדו בכל לבבכם. מה מסכת ברכות אומרת? ולעובדו בכל לבבכם. למה לבבכם ולא לבכם? למה לבבכם? למה לבבך? מה זה? מה זה? לעובדו בכל לבבכם. מה זה? למה שתי ביתים? בשני יצריך. ביצר טוב וביצר רע צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני לא הבנתי. לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביצר הטוב, אני מבין, אבל ביצר הרע לעבוד את השם, ביצר הרע צריך לכאורה לנטרל אותו, לא? מה זה לעובדו ביצר הרע? ביצר הרע צריך פשוט לנטרל. לא. לעובדו בכל לבבכם, רבותיי, את הקדוש ברוך הוא צריך לעבוד גם עם יצר הרע. כן. כי בלי יצר הרע אין עולם. רבותיי, דעו לכם, כל מה שקיים בעולם זה בזכותו הבלעדית של יצר הרע. אם לא היה יצר הרע, בן אדם לא היה עובד, לא היה עושה כסף. אם לא היה יצר הרע, בן אדם לא היה מתחתן. אדם מתחתן רק בגלל יצר הרע. כל מה שאנחנו עושים בעולם הזה, דעו לכם, יצר הרע מזיז את הבן אדם, הוא דוחף אותו קדימה. מה אני אמור לעשות עם זה? חז"ל אומרים, הנה וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. הוא מאוד, הוא הרבה יותר, הוא יותר טוב מהיצר הטוב. התכלית הוא טוב או רע? הוא טוב מאוד. רק שאלה מה אתה עושה איתו. שאור שבעיסה הוא מעכב. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, מה זה שאור? שאור, היום בימינו זה שמרים. בזמנם לא היה שמרים. בזמנם היה בצק שהחמיצו אותו, נתנו לו להחמיץ, לוקחים חתיכה ממנו, שמים בבצק, זה גורם לבצק לתפוח. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, בצק בלי להתפחה הוא שווה משהו? לא שווה גרוש, לא יצא לך לחם, צריך נעליים. סוליות יצא לך. מה עושה השאור? גורם ללחם להיות לחם. גורם ללחם להיות לחם חשוב. יפה. כל האוויר הזה, כל הנפחה הזאת, עושה משווה ללחם צורה יפה. יפה מאוד. או, רבותיי, בלי יצרה אין גלובוס, אין עולם. אין עולם. הגמרא במסכת יומא מביאה שחכמי ישראל צעקו ביה ביה. צעקה גדולה. אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה היצר הרע, החריב את ביתנו ושרף את היכלנו, יצר הרע של עבודה זרה, רצו לבטל אותו, והצליחו וירד להם מן השמיים דמות של, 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 של אריה, והכנסו בתוך דוד של נחושת, וביטלו אותו, ביקשו לבטל גם יצר הרע של העריות, וביטלו, אומרת הגמרא, למחר לא מצאו אפילו ביצה. למה? גם בעלי חיים חיים על, על יצר הרע, אין שום כלום, אין ביצים, אין כלום. יצר העולם. אמרו שמע, מינה, אי אפשר לעולם בלעדיו. החזירו את היצר הרע של העריות, רק ביטלו יצר הרע של קרובות. שבן אדם לא, אין לו יצר רע על אחותו, על אמא שלו, זה ביטלו. אבל השאר נשאר. למה בלי יצר רע אין עולם? רבותיי, בלי יצר הרע אין עולם. תבינו, אין עולם. העולם לוקחים אותו, סוגרים, לוקחים את המפתחות ליד. ולעובדו בכל לבבכם, בשני יצריך, גם ביצר הרע צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא.